ואנוכי אסתר אסתיר פניי מהם ביום ההוא. אך סרתם כרגע, אפילו את הסתרם שבתוך הסתרם, אומר הבעל שם טוב והקדוש. אנוכי אסתיר אסתיר פניי ביום ההוא. בתוך האסתיר אסתיר פניי יש אנוכי. שם נמצא אנוכי השם אלוקיך. אני שמה! אני לא מסתתר. אני נראה מסתתר למראית העין. מי שמשחק עם אבא שלו מחבוא, עם רבי מאיר פרי משלן עליו שלו אומר, מי שמשחק מחבוא עם אבא שלו, ילד קטן. אתם יודעים, ילד קטן, שמתם לב שילד קטן, הרי הוא דבוק באבא שלו, נכון? אם אבא שלו שנייה נעלם, אתם יודעים מה קורה לו? נחרב העולם. אבא שלו איננו, אבא שלו איננו, נעלם. אבא שלו נעלם, שנייה יחזור, איפה ילך? מה, ישאיר אותך פה? אבל הילד מאבד עשתונות. אני אשאל אתכם שאלה. ילד קטן בן 3-4, שאם היינו משאירים אותו, אבא משאיר אותו רגע לבד, הוא היה צורח. הוא משחק עם אבא שלו מחבואים. הוא בוכה? שהוא לא רואה את אבא שלו? הפוך. אבל איפה אתה? אבל איפה אתה? זה הופך לו לחיוכים. אומר רבי מאיר מפרי משלן דע לך. מי שמרגיש, יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, רק זה הסתרה. איך קוראים לזה? הסתרה. לא כתוב העלמה. לא איננו. הוא רק מסתתר. אין אתה אל, מסתתר. איפה אתה ש... 1, 2, 3. אתה צריך לדבר חמורים, אה? הלו! אומר בפרי משלן הרב. הפרי משלנר, אתם יודעים מה הוא אומר? הוא אומר, הרי אהב, תדע לך, מי שמשחק עם הקדוש ברוך הוא מחפוי ומבין שזה רק הסתתרות, הוא אף פעם לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא נסתר, כי הוא יודע שהוא פה רק. יש איזה מקום שכביכול יש איזה הסתר, אבל הוא פה.